אתה שוב מעונן. למה שלא תזיין עקרות בית מוזנחות במקום? שלח הודעה לכל מי שאתה אוהב ובקש סקס. צור חשבון בחינם ותזדיין הלילה. אל תבזבז זמן. הרשמה חינם זמינה לזמן מוגבל בלבד. אתה שוב... תפסיק לשלם על סקס! מבוגרות לסטות. לא תצליח להחזיק 5 דקות עם המשחק הזה. תפסיק לעונן! לך תתבייש! חגיגת האהבה, חדרים לפי שעה בג'ול גבעתיים ברמת גן. קבוצות חרמניות לנושא שיחות של סקס 5 חיות ישראליות חמודות. שיחות סקס חיות עם ישראליות ישראליות חמודות, לך נמאס לך להביא ביד. אני נוטף סקס, זה לא חדש לאף אחד. אני לא צריך במאי שיבוא יגיד לי כך. יש לי מובס של פורנו, כי אני לא הומו. עושה לי אבוי יו למיטה גונחת אור. כל הזונות אומרות שאסור לי נגעו בי, אתן לא אשמות העולם הזה מלא בלוזרים. אם כולם היו אני, כולם היו זיינים. אני לא אסי עזר, לא שולף את הזין מול זרים. לי נותנים, אני לא מזיע בחיים. מוקף נשים, יש על השם שלי נטייה מינית. רגע תתאפקי, מפשיטה אותי במעלית. אני מרגיש כמו סיגריה, אתה מצית. חנוק לי בגרון כמו בשיננית. עכשיו אני קורבן של הטרדה מינית ואישית. לא חשבתי זה יקרה לי שיט. מה? למה יש לו זין כזה ענק? הוא גם ממש שווה. מה זה הפרידים האלה? הלוואי ולי היה כזה זין. גם הייתי רוצה לנסות לגעת באחד כזה. לא, מה זאת אומרת? איך אני מדבר? זה הכל בגלל הפאקינג פורנו הזה. אני שונא פורנו! אני כל כך שונא פורנו, מקווה שגם אתה. איך זה מגעיל אותי, מה עם הממשלה? צריך להוציא חוק, לצנזר את זה בבקשה. חוץ מפורנו הומואים כי הם סוטים נורא. שהתחרמנו בבית, ככה אין שום בעיה. לא ידחפו לי כלום לתחת ברחוב בהפתעה. לא חשוף להטרדות כמו נערה במצוקה שהולכת עם מחסום בחצאית ממש קצרה. דור שלם גדל על יובל המבולבל, אבל מי הקליפה החליפה אותו לאלתר, והאתר הכי מבוקר הימום הוא הפרה. הוא ירד ברשימה מקום ראשון, עכשיו נהיה